אני הייתי לפני כמה חודשים, אולי 3-4 חודשים, בדובאי. שיעור תורה. נקחתי איתי את המשפחה. פעם ראשונה שעציתי לאכול עם המשפחה איתה. היה יום אחד, ביום, לקחתי את הילד שלי הקטן בכיתה א' למתקנים, מתקני ענק בדובאי. שמח אותו. היה מתקן כזה של מטוסים. עכשיו, לא ראיתי איך הוא פועל. תשמעו מה קרה פה עכשיו. אני יושב איתו, יושבים שניים במטוס. מה אמרתי? בטח זה מסתובב רק מהר כזה, סבבה, לילד, אתה יודע, נחמד, אוויר, עושים פן. תקשיבו לי טוב, אחים יקרים. המטוס מתחיל. זה אף לשמיים, והילד מתחיל לצעוק לי, אבא! אבא, אני מפחד, אבא! ילד בן 7! עכשיו, אני גם מפחד, מה אני אעשה? עכשיו, תבינו, חבר, הם מגיעים למצב שפתאום הוא מתהפך. זאת אומרת, מה שמחזיק אותך זה הדבר הזה שאתה יודע, ששמו לך השרשרת הזאת. והוא צורך לי, אבא, מה זה? אמרתי, השם, תעזור לי, תהיה לי איזה משהו, תעזור לי. עכשיו אני עם סחרחורות, פחדים, לא יודע מה לעשות. תפסתי לו את היד, אמרתי לו, יוסף, תחזיק לי את היד, תחזיק לאבא את היד. אבא, אבל אני מפחד. תחזיק לי את היד. אני אומר לכם, אתם לא מבינים, הם עשו כזה משהו כל כך משוכלל. כאילו, אתה עולה לאוויר, עכשיו מטוס ליד מטוס. אתה כאילו יורד, כאילו אתה בא להיכנס במטוס, אופ, הוא מתאפר. אתה כאילו נחס בבן אדם. אמרתי לו, יוסף, תחזיק לי את היד. תעצום עיניים. עכשיו, אני מזמן עצמתי עיניים, אני סתם אומר לו, כאילו, תעצום עיניים. תעצום, הוא אומר לי, אבא, אני עצמתי. זהו, עוד דקה וחצי זה נגמר. עוד דקה וחצי זה נגמר. באמת, טיק, טיק, כמה סיבובים, זה נעצר. אמרתי לעצמי, סניר, על כל אחד ואחת מאיתנו, אנחנו עוברים קשיים בחיים, יש לפעמים הפחדות. יצר הרע מפחיד אותך, בפרנסה. מתי נתחתן? אני כבר בת 30. הוא מלחיץ אותך. הוא מביא אותך למציאות של חרדות, של מחשבות לא טובות. אבא שבשמיים אומר לך דבר אחד, תעצום עיניים, תעשה שמה ישראל, אבל אל תשכח דבר אחד, תחזיק לי את היד, אל תעזוב לי את היד. אל תעזוב לי את היד, אני אלווה אותך. תחזיק לי את היד, קח איתך מצוות. אתה מחזיק לי את היד, אתה לא צריך לדאוג מכלום, אני אטפל בבעיות. זה עוד מעט יחלוף, 2-3 דקות, זה צ'יק צ'ק. ואז כשזה ייפתח, זה ייפתח אחי, כי אם בורא עולם לא נפתח קצת, זה לא חבר. כשבעולם רואה אדם רציני, אמיתי, מחזיק יד, זה הולך לנצח.